הוא פרץ לחיינו כחצי מהצמד שהביא את ההיפ-הופ למיינסטרים הישראלי. הוא נולד בצפת, אבל כל חייו הוא גדל בתל אביב. הוא בנם הבכור של אמא חן ואבא רפי, וכיום הוא פעיל חברתי-פוליטי שלא מסתיר את דעותיו הנחרצות. ערב טוב, יואב אליאסי, המכונה הצל, מה נשמע? מה קורה אח שלי? מה, אתה עדיין קורא לעצמך הצל? אני הצל. אתה הצל? אני הצל. הצל הרי זה ערבוב אותיות של צהל, משם זה התחיל. באמת? בטח, אני, כשהתחלתי במוזיקה הייתי בקבע, ולא הגיוני להגיד הרסר שלי ראפר, זה לא היה עובד. אז יצרנו דמות שנקראת הצל, שכאילו, גם כן יכלתי להופיע, קרוב תמיד על הפנים, נסתר, פאפה, וכתוב רק הצל, וזה ערבוב אותיות של צהל. אבל אני חושב שכל זה, זה היה כזה, זה היה... זה היה הלוק? כן, זה עדיין הלוק, אני הצל לנצח. אבל אולי הגיע הזמן לצאת מהצל. לא, לא, לא. הצל, הצל את ישראל, אומרים. או, עד כדי כך אומרים? זה מה שאומרים, אני לא אמרתי. אתה מרגיש שזה השליחות שלך כזה? מה זה השליחות שלי? זה האמת שלי. אני מאמין באמת. אני... למרות שהיום האמת היא שקר, אתה יודעת, הרי הכל התהפך בעולם הזה. האנטי-פשיסטים הם פשיסטים, הזכויות אדם הם נגד זכויות אדם, הכל הפוך, הכל הפוך. אז זה מה שאני מאמין בו. אבל לקחת על עצמך משהו שהוא מאוד לא פשוט. לא, גם לא ידעתי שאני אקח את זה על עצמי, אתה יודעת, זה מכורח הנסיבות, זה משהו שקרה תוך כדי הליכה. ואני בן אדם טוטלי. איך אוהבים להגיד? קיצוני? אני בן אדם קיצוני. ואני, מה שאני עושה, אני עושה אותו או עד הסוף, או לא עושה אותו בכלל, אין אצלי חצי דרך. אבל הצל, אם אני נשארתי, סליחה, עם הצל, זה כאילו לא רואים אותו באור. דווקא מתוך החושך רואים לתוך האור, מתוך האור לא רואים לתוך החושך. הבנתי. אז ככה אתה מרגיש? ככה אני מרגיש. אני רואה הרבה יותר טוב ממה שהם חושבים. מדהים, מדהים. ובואו נחזור רגע לילדות קצת, אוקיי? תל אביב, בית, חצי פרסי, חצי רומני, מזדהה עם השילוב הזה. הנה. דומה לו, דדי. בום. אבל יש לך איזה זיכרון ילדות שאתה כאילו ממש זוכר? אני מאוד אהבתי את הילדות שלי בתל אביב. להגיד לך שהיה איזה עדתיות, השד העדתי, לא נתקלתי בזה יותר מדי. לא בתור ילד, או אולי לא שמתי לב, אבל כשהתחלתי את חיי, זה משהו שאימא שלי דווקא, ואימא הרומניה שלי מספרת לי, זה... אני הייתי ילד מחונן, אני דיסלקט ומחונן, שזה מתאים לי בול, את יודעת, כן. הכל אצלי דיסוננס פסיכי. אז כילד מחונן, לקחו אותי לבית ספר לאומנויות, רשמו אותי לבית ספר לאומנויות, ולא הסכימו לקבל אותי. למה? לא יודעים, פתאום יצא כתבה גדולה בעיתון, שהם לא מקבלים מזרחים, יוצא מזרח. יומיים אחרי הכתבה, הודיעו לי, התקבלת. התקבלתי לבית ספר, הייתי שחור בין הרבה לבנים שם, ושנה אחרי הודיעו להם שאני לא מתאים למסגרת הזאת, שאני לא מתאים לבית ספר. איך יודעים אם ילד בכיתה א' מתאים או לא מתאים, כן מתאים, זה אני לא יודע, תצטרכי לשאול אותם, אבל זה הדבר היחיד שנתקלתי בו בקטע עדתי. אבל אתה עברת ארבע מסגרות. זאת אומרת, הדיסלקציה שלך זה משהו שהיה מאוד... מאוד. כי גם לא הבחנו, זה לא התקופה שמאבחנים. מבחינתם הייתי עצלן. בסדר, הייתי מאוד עצלן. אני אחרי 5 דקות שיחה מאבד את השיחה. לך איתי עוד 5 דקות, את תהיי שם, אני בכלל יהיה במקום אחר. אני מאבד את השיחה אחרי 5 דקות. אני מאמינה שאני אצליח לפקס אותך. יכול להיות. אני גם כותב... אני לא יכול לשים את החודשים ברצף, נובמבר, דצמבר. לא יכול. לא יכול. Okay. אני לא יכול להבדיל בין עין לאלף. אם אני כותב ואם ואם, אני יודע שעשיתי טעות, אני לא יכול לתקן את הטעות הזאת. זה משגע לי את הצורה. לא יכול, כמה שיושבים איתי, לא מצליח לתקן את זה. מדהים. אז תמיד ראו אותי בתור עצלן, לא רוצה ללמוד ו... אני חושבת שזה לטובה, כי אם זה היה קורה לך היום, מה היו עושים? תוקעים לך רטלין? כן, יכול להיות. אז מה אתה צריך את זה? אז מה הייתי עושה במקום רטלין? הייתי הולך לטייל. הייתי בא לבית ספר, זה היה לוקר גדול בשבילי, שמת תיק, הולך לטייל. אז זרקו אותי מבתי ספר, כל מה נזרקתי, והגעתי... ואז הגעת לבית ספר ביפו, שזה באמת, זה בית ספר ביפו, הוא בית ספר מעורב של ערבים ויהודים. נכון. שזה היה פרט, ידעתי עליך, אני חושבת הכל חוץ מהפרט הזה. כן, זה פרט מאוד חשוב בחיים שלי. אני הגעתי למשלב יפו, בית ספר מעורב, יהודים וערבים. אידיליה, אידיליה? כן, זה אידיליה. זה היה בית ספר גבוה לפשע. זה מה שזה היה. זה היה באמת, זה היה הזדמנות אחרונה כזה. זה בית ספר 3 ימי לימודים, 3 ימי עבודה. זה בית ספר לאלה שנזרקו מכל המסגרות ואין מה לעשות איתם.
בוא נגיד ככה, בוקר אחד הגעתי לבית ספר, דבר ראשון, הגעתי לפני כולם, עליתי לאוטובוס, לפני שפתחו את הבית ספר, מצאתי נרקומן מת בכניסה לבית ספר. זה הרמת בית ספר שזה היה. אוי ובוי. כן. זה היה הזיה אחת גדולה. אבל איך כילד אתה מתמודד עם זה? מתמודד, אתה גר ביפו, אתה רואה הרבה דברים ביפו, אתה לומד את יפו, יפו זה מקום, זה אחד המקומות שאני הכי אוהב בעולם הזה. זה היה אי של שפיות בשבילי יפו. לא היה ביני לבין החבריי הערבים, מעולם לא היה פוליטיקה. לא נכנסנו לאינטריגות, לא פה, לא שם. זה לא היה קיים בכלל באותה תקופה. לא היה קיים. אני גדלתי אצלהם בבתים, אצל משפחות פשע, אצל כאלה. קיבלו אותי כמו בן בית. אצלי בבית קיבלו אותם. לא היה באמת העניין הזה. מה שכן, שהתחילו לממן את הבית ספר הזה, כל מיני גורמים מחול אירופאים נקרא לזה, גורמי שמאל רדיקלי, אז הבית ספר, אז היום זה בית ספר ערבי לחלוטין דרך אגב. באמת? כן. זה היה בלתי נמנע. ברגע שכל מיני עמותות שמאל והקרן לישראל וכאלה נכנסו לתוך יפו, הם השמידו את יפו. יפו, אם חייל היה מגיע לבית ספר שלי, הוא יכל להעביר הסבר על הצבא ומה זה הצבא, וגם הערבים היו יושבים ושואלים שאלות, באמת, אני רוצה לראות אותו גבר נכנס היום. כן, בוא נראה את החייל גבר נכנס היום. זה היה אחרת. לא היה באמת זהות פלסטינית. כולם היינו חיים באותה ביצה. הבנו מאיפה אנחנו באים ולאיפה אנחנו הולכים. אז מתי אתה התעוררת והרגשת שיש פה משהו אחר? אני איבדתי את יפו בראש שלי בצוק איתן. בצוק איתן שראיתי אנשים שאני מכיר עם דגלי חמאס ואשף וכאלה צועקים מוות לישראל ויפו. שבר את הלב שלי. ודרך אגב, אני יצאתי מעולם באותה תקופה וזה היה מאוד מאוד קשה. כי זה אנשים שהכרת באופן אישי? גם האנשים, גם ההתנהגות מגרזנים, מוות לישראל, גרזנים, אבנים, בתוך יפו, 4 דקות מתל אביב, מקום שכדי לגור שם אתה צריך לשלם 15,000 שקל בחודש. זה לא הגיוני. לא. זה נראה לי תלוש לגמרי, ואז הבנתי, וואלה, הוא מאבדים את יפו. אתה חושב שאיבדנו את יפו? אני חושב שהמצב שם לא קל. לא קל. וכואב מאוד לראות מה אמרתי לך, אני מאוד אוהב את יפו, אני כל כך אוהב לטייל שם, והיום לא בטוח לי לטייל שם, בוא נגיד ככה. כי יודעים מי אתה או לכל אחד? ברור שיודעים מי אני. כן. ואת יודעת, והתקשורת הפכה אותי לגזען, אז אני גזען, כי אמרו בתקשורת שאני גזען. לא יכולים להביא לי ציטוט אחד, כל מה אני אומר, בבקשה, אני מתחנן, תביאו לי ציטוט אחד של גזענות ממני. אחד, אני מפלה, יהודים מקבלים בראש ממני, בדיוק כמו שערבים מקבלים בראש ממני. אני חושב שאני הבן אדם הכי שוויוני שיש. עשית משהו שלא מתיישר עם האידיאלים שלי, אני אגיד מה שיש לי להגיד, זה דמוקרטיה, לא? משהו שאני חושב שהוא לא נכון, זכותי לדבר עליו. נכון. קשה לך לשמוע את זה, אתה לא יכול להשתיק אותי. להשתיק אותי זה אנטי-דמוקרטי. נכון. אתה תשמע מה שיש לי להגיד ותענה לי בחזרה. אתה לא מגדיר את עצמך כגזען. לא, אני אפילו לא. את אפילו לא מבינה כמה אני לא מגדיר את עצמי כגזען. אני בן אדם שפנה אליו מחבל, שהפך להיות משטאפ של ישראל והציל עשרות בני אדם, שעמד להיכנס הכלא, ואני עשיתי איתו מאבק. מאבק כדי שהוא לא ייכנס הכלא, כי הוא עשה כל כך הרבה למען המדינה הזאת, והוא שילם מחיר כל כך גבוה, עבר עינויים בכלא שלהם שם, וכל זה כי הוא הציל חיים בישראל, ואני נלחמתי איתו, באמת, הוא עומד להשתחרר מהכלא כל יום עכשיו, נלחמתי איתו כדי להוציא אותו חף מפשע, בזמן שכל המרץ וכל הזכויות אדם האלה, אף אחד לא הסכים לעזור לו. למה? כי הוא עזר לישראל, אז לא לעזור לו? אז מי הגזען כאן? מי הגזען? אני באמת לא, אין לזה משקל, לא אכפת לי מה הדת שלך, לא אכפת לי. אתה רוצה להיות אח שלי? אתה תהיה אח שלי. אתה רוצה להיות אויב שלי? אתה תהיה אויב שלי. זה ההחלטה שלך. למה ההחלטה לא שלנו? למה לא אנחנו נעשה את הבחירה? למה שאני אעשה את הבחירה? בן אדם יכול להחליט, אם הוא רוצה לגור כאן במדינה, תחת שלטון יהודי, להכיר במדינה יהודית, להגיד, וואלה, זה גן עדן, כי אני רוצה לחיות איתם ביחד, זה אח שלי. לא אכפת לי מה הדת שלו. אם אתה יהודי, ועושה הכל כדי להשמיד את המדינה הזאת מבפנים, להרוס את הצביון היהודי שלה, להוציא את צהל פושעי מלחמה בעולם, אתה אויב שלי. ומה אכפת לי מהדת שלך? תהיה יהודי, תהיה ערבי, תהיה... אין פה יותר מדי, אין פה משחק. אתה יודע, אני מקשיבה לך וזה, ואני מסתכלת על החיים שלך, ואני רואה שעשית, יכולת לבחור כל כך הרבה בחירות שונות. דווקא אני חושבת בכיוון היותר רדיקלי. גדלת יפו, בית ספר בעייתי, פשע, אבא שלך נכנס לכלא שהיית בן 17, כאילו היה לך את כל המסלול, עכשיו לא יודעת מה להיות, סביר להניח, פוליטיקאי.
פושע. פושע באיזה... איזה... והצלחת לבחור דווקא שלא. כאילו, לבחור חיים טובים, יש לך ילדים, יש לך... כאילו... אני אגיד לך משהו מאוד פשוט. שאתה עובר חיים כמו שלי, שאתה רואה מה אבא שלי עבר, ומה אבא שלי העביר את אמא שלי, שהם שניהם הפכים ברמות שאת אפילו לא מבינה. אמא שלי מורה לחינוך מיוחד, היא סופרת, היא כותבת שהיא מנעים משקפיים עגולות כאלה. היא כאילו אם את רואה אותה, אומרת, זאת שמאלנית. ו... סליחה, אמא. שלא תהרוג אותי. ואבא? ואבא הוא בדיוק הפוך. אני אתן את זה ככה, הוא בדיוק הפוך. אבל מה שכן, הם השרישו בי את אהבת המדינה מגיל אפס. את אהבת המולדת, להעריך את המדינה הזאת, להעריך איפה שאנחנו נמצאים בה. וזה משהו שמאוד חלחל בי. אבא שלי שהוא היה בצנחנים, אז בשבילו יום מילואים בצנחנים, אני לוקח את הנעליים האדומות, מצחצח אותם שעה, יושב ככה, מסתכל עליו. זה היה מקסים בשבילי. אבל כשאני ראיתי מה אבא שלי העביר את אמא שלי ואותנו, אני אמרתי, אני לעולם לא אעשה את זה למשפחה שלי. מה זאת אומרת? מה הוא העביר? לא, אתה יודע מה, חכה, אני אעצור אותך. אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ותכף אתה תסביר לי, אני רוצה להבין את זה. תישארו איתנו, אנחנו כבר חוזרים. יואב אליאס, יעצל פה איתי. דווקא מתאים לי הכל הזה, יעצל פה איתי. גם לבשתי, גם לבשתי, כן, ברור, גם לבשתי אור, כל כזה. אני לא אגיד מה אמרת לי, אל תגיד. לא להגיד, לא אגיד. לא אגיד. אז ילך איתי כל היום, זה היה מצחיק. אז רגע, אז מה אבא שלך בעצם העביר איתי, מה שלך, שמה? תשמעי, לעבור חיים שיש לך משטרות בבית כל יום, ויש לך הוצאות אל הפועל כל יום, ואני בתור ילד נהיה לי טראומה מהוצאות לפועל, כי כל מה שהוא קונים לי היה מעוקל יום יומיים אחרי זה. אבא שלי קנה לי, אני זוכר, בום-בקס, מערכת ככה, סטריאו, כמו שצריכים אורות, עניינים, כל כך אהבתי אותה, מוזיקה, הוביל את החיים שלי מוזיקה, זה היה הבריחה שלי, הייתה... זה החזיק יומיים. אני הייתי מחביא דברים... עד היום שיש דפיקות בדלת, הלב שלי נעצר. כן. עד היום, כן, יש לי בעיה עם זה. אני שומע דפיקות בדלת, הלב שלי... פסיק לפעום. ואני הבטחתי שאני לא אעביר את הילדים שלי את זה. ו... או את המשפחה שלי, אני חושב שאני לא פושע. לא פושע, אבל אתה יודע. לא, עכשיו הדפיקות בדלת עם אחרות, אבל בעיה אחרת. אבל מציקים לך. כן, אבל... אתה לא בטוח עם הילדים שלך, מאיימים על הילדים שלך. א', אני בטוח, כי אני מאמין במה שאני עושה במיליון אחוז. לא, זה בסדר, אבל אני מדברת עכשיו, אמרת, אני לא אעשה לילדים שלי מה שעשו לי, השאלה אם אתה לא עושה להם את זה. הילדים שלי לא יעברו חיים של אבא פושע, זה מה שהתכוונתי. אני, מה שאני עושה היום, וזה נשמע לך אולי קצת מטורף, להגיד, למה אתה לא לוקח ברקס? למה אתה לא דואג? יש לך ילדים, יש לך משפחה, תדאג להם. אבל אני מרגיש שאני עושה את זה למען העתיד של הילדים שלי. אני באמת רוצה שהילד שלי שיתגייס לצהל לא יהיה השין גימל, לא יהיה סעיר להזזל של כל בעלי דרגות שרוצים לקסטח על התחת שלהם. הוא לא יהיה לו רזריה, אוקיי? אני רוצה לתקן את הדברים האלה. ואני חושב שיש לי את הכוח לעשות את זה. אני מזיז הרים. אני בן אדם אחד שבחמש שנים הביא הישגים כל כך פסיכים, שהשמאל לא יודע מה לעשות איתי בכלל. אני בן אדם שהוריד את... הורדתי טייקונים לברכיים. הורדתי אותם לברכיים. אני ניצחתי חברות שהם לא ידעו בכלל שאפשר לגעת בהם. מי חשב מפעל הפייס בכלל? אפשר להרער על השלטון שלו, שמפעל הפייס הביא לעצמל, עורך הדין של המחבלים, הביאה להם פרס של 150 אלף שקל. עשיתי להם את המוות. ביטלתי להם כמעט 20 אלף מנועים ביטלתי להם. הם יכולים להתמודד עם דבר כזה? אוסם, שהמנכ״ל שלהם קרא למצביע ליכוד גמדים, הם ידעו שאני יכול לעשות להם נזק כלכלי בכזה סדר גודל? מה עשית? יצאתי לחרם על אוסם, ואת יודעת מה זה אוסם? אוסם זה הכל. ברור. זה חרם על הכל. מה אתה מחרים? הכל. זה הבעיה פה. אבל המטרה לא היה לעשות להם באמת איזשהו נזק. הבעיה לגרום להם להבין שזה לא לגיטימי, למנכ״ל חברה כל כך גדולה, להיות בטלוויזיה ולהגיד, 70% מהעם הזה גמדים. מה זה הדיבור הזה? אתה חברה ציבורית, אני לא מבין את הקטע הזה. טרה, אני פיתרתי את אושרת קוטלר, אני גרמתי לה
הבאתי אותה לפיטורים מהטלוויזיה, הבחורה לא ידעה מה לעשות עם עצמה יותר. אבל יואב, אתה בן אדם שאוהב לעשות מוזיקה. אני אוהב לעשות מוזיקה, אתה אבל... איפה המוזיקה? אגב, המוזיקה אתה שלי... אתה משלם מחיר אבל... שלא משמיעים אותך, זה מחיר כבד. אם זה המחיר שאני צריך לשלם, ואני אשלם אותו, ואני אשלם אותו בכבוד, ואני אעמוד כמו גבר, ואני אגיד, וואלה, יש סיבה שלא משמיעים אותי. לא משמיעים אותי כי מפחדים ממני. לא יכולים לשמוע את האמת שלי, לא יכולים לקבל את הצד שלי. תחנה צבאית בשם גלי צהל, גלגלץ, תחנה צבאית פועלת נגד צהל, תשמעי, זה בלתי נתפס. ומסרבים לשמוע בן אדם שכל החיים שלו הוא פרו צהל. אבל מה כן? הם ישמיעו את הדג נחש, שהם פעילים של שוברים שתיקה. זה בסדר, זה לגיטימי. כן, לא יודעת את זה, הנה עכשיו את יודעת את זה. הם גם בנאומים של שוברים שתיקה עומדים על הבמה, הם גם הופיעו ביום הזיכרון למחבלים, הם לגיטימיים, יש להם לגיטימציה. הצל? מה פתאום? עכשיו, יש כאלה שגידו לי שטויות, המוזיקה שלך לא מספיק טובה לגלגלץ, לפלייליסט. אז אני אשאל שאלה. במשך כל השנים האלה, 30 לעיתים היה לי בגלגלץ, כל עוד לא פתחתי את הפה פוליטית, פתחתי אותה במוזיקה פוליטית, כן? היה לי תמיד מוזיקה פוליטית, אבל... לא יצאתי לרחוב. אז למה לא להישאר שם? למה לא... תראה, כל אחד מקבל מתנות. כל אחד מגיע לפה עם איזושהי מתנה. אתה קיבלת מתנה במוזיקה. אתה יודע להביע את עצמך מוזיקלית. אתה יודע להגיע לאנשים. את יודעת מה אמר אחד? הנה, השמיעו אותך בגלי צהל, ועכשיו לא משמיעים אותך. בסדר, לא משפוס. מ-30 שירים לאפס. זה פספוס מטורף. בסדר, פספוס, פספוס, אבל אני לא אסתום את הפה. אני כבר קול של... תקשיבי. יש לי 500,000 עוקבים בפייסבוק, יש לי 150,000 עוקבים באינסטגרם, יש לי 50,000 בטלגרם, ויש לי ריץ' של 8,000,000 איש. 8,000,000 איש קמים בבוקר ושומעים מה שיש לצל להגיד. אוקיי? זה מטורף לגמרי. זה יותר חשוב לך להשמיע את הדעות שלך, משהו את המוזיקה. לא, אני לא אסתום את הפקר, לא אתן להם לנצח אותי. הם לא ישתיקו אותי. הבריונות הזאת, המאפיה, הם קוראים לביבי מאפיונר בזמן שהם מאפיונרים, המאפיונרים הכי גדולים בעולם. לא ישתיקו אותי, בגלל שלא נעים להם לשמוע מה שיש לי להגיד. הוא קיצוני, אני קיצוני? יש להם סדי בן שטרית, עומד משווה את נתניהו להיטלר, ואני קיצוני. אבל אתה בעצמך אומר שאתה קיצוני. א', להיות קיצוני זה לא כללה. Okay. זה גם לא משהו רע. להיות קיצוני במציאות קיצונית זה להיות ריאליסט. אני ריאליסט. בסדר גמור. אני גם מודע לעצמי מאוד, אני מודע למה אני אומר, אני מודע לאיך אני אומר את זה, אני מודע לתגובות שאני אקבל בעקבות זה. אין דבר אחד שיוצא לי מהפה שהייתי לוקח אותו בחזרה. אין. אין. אני כל כך שמח על הדברים שאני אומר, ואם אני קם בבוקר ואני לא רואה 700 כללות משמאלנים, אני אומר, לא הצלחתי להעביר את מה שיש לי להעביר, בסה. אני צריך לעשות את זה שוב יותר חד. אבל לא, אתה לא חושב שאפשר להעביר מסרים בדרך אחרת? לא, אני חושב שבמציאות... קצת יותר נעימה? לא. אני חושב שהיום בחיוך ופרח אתה לא תגיע רחוק. תבוא עם סרפד, תראה איזה יופי יתחילו להתייחס אליך. אבל אתה סופג כל כך הרבה ביקורת, וכמו שאמרת, אני מת על הביקורת הזאת, מת עליה. אפילו איומים על הילדים שלך. את רואה אותי, אני בן 40, נראה כמו בן 20. אני מת על הביקורת הזאת. זה לא גורם לי לחוסר שינה לשנייה אחת. לשנייה אחת. אני להפך, אנשים אומרים לי, איך אתה סופג את כל זה? איך אני סופג את כל זה? אני רוצה את כל זה. אני רוצה את זה. אני כשאני רואה... חסר לך תשומת לב נשאר? לא, אבל כשאני רואה אותם מקללים אותי, אני מבין שניצחתי. אני מבין את ההישג שלי. שאני לוקח, שאני מצליח לתת פוסט מסוים, ולגרום למהדורות לפתוח את החדשות עם הפוסט הזה, אני אומר, תשמעו, אני הגעתי למטרה שלי, מה זה הגעתי? כולם יודעים עכשיו מה אני כתבתי, כולם יודעים מה אמרתי. אוקיי? ואני לוקח את הכללה שלהם בתור ברכה. זאת אומרת שבן אדם מקלל אותי בפייסבוק בצורה אישית, פרסונלית, ולוקח את זה עד הסוף, אני אומר, זייזתי את העולם שלו כל כך הרבה, שהוא נזקק לנסות להעליב אותי אישית, כדי לחפות על השקר שהוא חי בו. הצלחתי לרסק אותו. אני ניצחתי. הם במגרש הביתי שלי, אני לא במגרש הביתי שלהם, אני רואה את הכללות שלהם בתור ברכות. בגלל זה אני תמיד, אני למדתי שאני אקלל אותם באותה דרך. אני פעם הייתי נורא כועס, היום אני כותב לו חיבוקי. הם כללים אותי, אני כותב להם חיבוקי. זה מטריף להם את הצורה, אני חייב להגיד. חיבוקי, זה מה שהם מקבלים ממני. נשוקי חיבוקי ליטופי, זהו. ככה אני עונה להם. כי זה הלבל של התשובה שהם צריכים לקבל, והם לא מצליחים לנצח אותי. וכשבחדשות פותחים, האומן לשעבר, האומן הכושל, אני אומן כושל, יש לי 4 אלבומי פלטינה בבית, הופעתי בכל העולם, אני גרמתי לדבר הזה שנקרא היפ-הופ, עשיתי לו ברית מילה והפכתי אותו יהודי כשר. הם לא יכולים לקחת ממני כלום, הם יכולים לנסות להעליב אותי, הם לא מעליבים אותי, הם מעליבים את עצמם.
ואני נהנה, אני יושב בבית עם פופקורן ונהנה, אין לי בעיה עם זה. אבל אם לא משמיעים את המוזיקה שלך, ואתה לא עושה מוזיקה... המוזיקה זה עקב אכילס שלי, את צודקת. בוא, יש לי עקב אכילס. עקב אכילס שלי זה שאני היום כמו אומן מתחיל. יואב, אני מכירה אותך שנים. נכון. המוזיקה זה החיים שלך. כן, אבל הייתי צריך להקריב משהו. וכנראה זה הייתה צריכה להיות ההקרבה שלי, וזה משהו יותר גדול ממני ויותר חזק ממני. זה כואב לי להגיד את זה, ואני ממשיך לעשות מוזיקה על הפעם וחמתם ולהוציא את זה, ואת יודעת מה? הקהל מצביע ברגליים, או מצביע בלייקים, או מצביע בשיתופים. אבל לא מתפרנסים מזה. לא, מאוד קשה. מצחיק שאני נתפס בתור, הרי התקשורת, העוינת, הפכה אותי לדמות כל כך שנויה במחלוקת, שאפילו אם אני ארצה להופיע בהתנחלות, זה יעורר מחלוקת כלשהי. היה לי ביום העצמאות לפני שנתיים הופעה באדם, ובאדם החליטו שאני קיצוני מדי לאדם. עכשיו מדובר על התנחלות שאני נלחם למענם, כי קוראים להם פושעי מלחמה, מחסום לשלום, מה לא עשו מהם? ואני נלחם, אני קיצוני כי אני מגן עליהם, שזה מה שמטורף. נו, אז שווה לי לחם בשביל אנשים כאלה? שווה, שווה, שווה. למה? את יודעת למה? כי זה חושף את הבעיה האמיתית. זה חושף את זה. זה חושף איפה הבעיה. הבעיה זה לא השמאל, הבעיה זה הימין. הבעיה הימין, כי הימין הוא חנפן ברמות שאי אפשר לתאר כמה הוא חנפן, כי הוא רוצה להיות מקובל, גם אני תרבותי. גם לי יש תרבות. אני לא פשיסט, אני לא חשוך. די עם זה, די, די. אני נמאס לי מהחנפנות הזאת. אני לא יכול לשמוע אותה, לא יכול לראות אותה. אני לא יכול לשמוע את ההתנצלויות. יאיר נתניהו, יאיר נתניהו, סליחה, סליחה. כל הזמן צריכים לבקש סליחה בשביל יאיר נתניהו. יש לו דעה, הוא יגיד מה שהוא רוצה בדעה שלו. די להתנצל. מספיק. מספיק, אנחנו לא מתנצלים, יש לנו דעה, הם צריכים להתנצל, הם צריכים להתבייש, אני מצטער, אבל סליחה שאני מדבר ככה, נגב את התחת עם דגל ישראל, לא מקובל, לחרבן על דגל ישראל, לא מקובל, להתפשט על סמל המדינה, לא מקובל, לקחת תפילין ולעשות מהם צחוק, לא מקובל, כלום לא מקובל, זה לא מקובל עליי, אני בן אדם חילוני, אני חילוני. אוקיי? אבל הדבר הזה כואב לי בנפש, כי אני יודע מה סבא שלי עבר למען הסמלים האלה, למען הדברים האלה, למען ההמשכיות של העם הזה. אני יודע מה סבתא שלי עברה. יש לי סבא רומני, יש לי סבתא פרסייה. סבתא פרסייה שחותנה בגיל 13 שלא יחטפו את המוסלמים. אוקיי? בגיל 13 הייתה, לא, היא חותנה בגיל 9, גיל 13 הייתה בהיריון כבר. שלא יחטפו את המוסלמים. את מבינה כאילו לאיפה זה הלך? וסבא שלי קפץ מהרכבת בדרך למחנה השמדה, והפך להיות פרטיזן של לוחם בנאצים. אני מצטער. עכשיו אני מבין. כן. אני לא מקבל את המהות של הזו. לא מקבל את זה. לא יכול לקבל את זה. לא יכול לקבל את זה שהם הופכים את זה לגיטימי. זה לגיטימי. הדתה, הדתה. אבל אם אותו אחד שצועק הדתה, הדתה, ילך ביפו וישמע את המואזין באלף דציבלים, מוציא לו אותו, איזה רב תרבותיות מקסימה. אני לא יכול לסבול את זה. תקשיבי, זה שורף לי בנשמה. אני רואה. אני לא יכול לשתוק על זה, לא יכול לוותר על זה, לא דתי, לא פה, לא כלום, יהודי. יהודי וגאה להיות יהודי, וילחם על היהדות שלו, וילחם על הסמלים שלו, וילחם על המסורת שלו. וגר בתל אביב. מעולה. מתנחל אמיתי. תראה, בחזות שלך, כוחניות, חוזק, זה, אני מכירה גם את הלב הרך שלך, איזה אבא אתה? תשמעי, אם יש משהו אחד שממיס אותי ומרסק אותי לחתיכות, זה הילדים שלי, אני כל כך אוהב אותם. אם אני לא קם בבוקר עם שתי הילדים שלי לידי, זה לא בוקר בשבילי, אני כל כך אוהב, אני אבא כל כך טוטלי. אני נהנה להחליף חיתולים. אני כל כך אוהב את האבאות, אני לא ידעתי שאני אהיה כזה. אני בגיל 30, בחורות, עניינים, הכרנו בחיים קודמים אני ואת, ולא נדבר על זה, הכרנו בחיים קודמים. עוד תחשבו שהיה משהו בינינו, לא, היינו חברים פשוט טובים, מוזיקה, מוזיקה. שלום. מכוניות, בחורות, עניינים, פוזה, פה, שם. הגעתי, בגיל 30, הרגשתי שמציתי את החיים שלי. ואני אמרתי, אני מוכן למות היום, אין לי... מכירה את זה שהם מתאבדים בגיל 27, הרבה אומנים? ברור, כי זה מיצוי. הם, נכון, זה מיצוי. הם הגיעו למיצוי. אני בגיל 30 הרגשתי שמציתי. אמרתי, מה עוד יכול, מה יכול לעניין אותי? הייתי עם מיליון בנות, הייתי, הופעתי בכל העולם, עשיתי ים כסף, כל המכוניות. אין, אני הגעתי הכי רחוק שאפשר להגיע בישראל. מה יכול עוד לאתגר אותי? באמת הרגשתי שמציתי, אמרתי, לא אכפת לי למות היום. ואז הגיעו הילדים. ואז נולד לי הילד שלי. תקשיבי, זה היה כמו אגרוף. דרך אגב, אני הגדרתי את עצמי אתאיסט הרבה שנים. לא היה לי אמונה וכלום. אתה יודעת, כשאתה גודל בתל אביב, אתה גודל באיזה פיקציה שאלוהים זה זקן שבשמיים.
ככה מציירים לך את זה. נכון, שעושה לך נראה. תמיד בספרים מציירים לך, יש לך זקן בשמיים שמחליט עם זקן ומקל. איזה ילד עם היגיון בראש שלו יאמין שיש זקן בשמיים שמחליט לך מה נכון ומה לא נכון. ואני באמת גדלתי, וחבר'ה, אם יש אלוהים, איפה היה בשואה? זה המשפט הכי חזק של האתאיסטים. איפה היה בשואה? נולד הילד שלי. ואכלתי שם אגרוף, כי פתאום ראיתי משהו שאני קצת בשוק ממנו. האיברים מתחילים לזוז, גודל משהו, מתפתח. תשמעי, זה בלתי נתפס שרוטו יוצא. אתה תופס את הראש ואתה אומר, איך זה קרה הרגע? מה קרה פה? רגע, לא הבנתי, מה קרה פה השנייה? מדהים. והשאלות הפכו להיות אצלי הרבה יותר גדולות. החלטתי לשבת עם עצמי, נסות להבין איפה אני טעיתי. משהו כאן לא בסדר. זה? איך אפשר להגיד לי שאין אלוהים? איך אפשר להגיד לי עכשיו? אני רואה את זה בעיניים שלי. ואז הבנתי שלנסות להסביר לבן אדם מה זה אלוהים, זה כמו נסות להסביר לו מה זה אהבה. איך אתה יכול להסביר לבן אדם מה זה אהבה? חם בלב, מה תגיד לו? זה נורא קשה להסביר את זה, אבל זה קיים. אתה יכול להתכחש לאהבה? אתה לא יכול להתכחש שזה קיים, נכון? ואז התחלתי להבין שאלוהים זה לא בן אדם, זה לא דמות, זה לא גבר, זה לא אישה, זה הכל. הכל. האלוהות זה הכל. בן אדם אומר לך, אני לא מאמין באלוהים, אני מאמין באהבה, אני מאמין במוזיקה, אח שלי, אתה גדול המאמינים, גבר. וואה, איזה מאמין באלוהים. אתה יכול להגדיר אותו איך שאתה רוצה בעולם הזה. תגדיר אותו איך שבא לך. אתה מאמין באלוהים. ושם אני קיבלתי את הקפה שלי, כאילו לגמרי, ואני התעוררתי על עצמי, והבנתי איזה אתאיסט, איזה נעליים. אני בדיוק הפוך, ויום אחד כתבתי פוסט בפייסבוק שלי שיצבן, כל מי שמגדיר את עצמו אתאיסט, זה יצבן אותו. כתבתי, אין אתאיסטים במטוס מתרסק. נכון מאוד. אין. ברור, זה ידוע. במטוס מתרסק, אני מבטיח לך שכולם יתפללו למישהו. כולם. לא אכפת לי למי אתה תתפלל. ברור, ברור. בחירות. מה אתה הולך... א', כרגע אני מצביע נתניהו בלי לחשוב פעמיים בכלל. את יודעת, יש פער אידיאולוגי מאוד גדול ביני לבין נתניהו, אבל אני בן אדם שבוחר להסתכל בחצי הכוס המלאה. ואם היו לוקחים את יואב 3 שנים אחורה, אם יחזרו בפוסטים שלי 3 שנים אחורה, יגידו בוא נעתה, באותה מידה יכול להיות חלך בתמונת פרופיל. כי אני התנגחתי בו ללא הפסקה. לא קיבלתי הרבה מהדברים שהוא עשה, הרבה דברים. אבל כשאני מסתכל מהצד, מה הם עושים כדי להוריד אותו מהשלטון, כנראה הוא עושה משהו ממש טוב. ואין סיכוי שאני אלך כנגדו. אין סיכוי. כל עוד הם הולכים בדרכים הכי מלוכלכות בעולם נגדו, אני אלך בדרכים הכי מלוכלכות בעולם בעדו. אין פה בכלל שאלה. אין כאן שאלה. ואני לא הצבעתי נתניהו. הצבעתי פייגלין. אוקיי? אני הלכתי עם פייגלין, עשיתי לו גם שיר, עשיתי. אבל אני לא יכול, אני לא יכול לראות את זה. אני לא יכול לספוג, אני לא יכול לספוג את זה. באמת, אומרים לי ביביסט. איזה ביביסט? שומעתם את הנאומים שלי פעם? אני לא ביביסט, אני ריאליסט. ואתם, הם פשוט מלאי שנאה, והשנאה שלהם דוחפת אותי לזרועות ביבי בחיבוק גדול, ואני מקבל אותו, והבן אדם הזה ראוי. ואני חושב שהיום, יש כאלה שלא הסכימו בטח, אבל היום הגיע החיסונים לארץ, הוא עשה משהו מאוד מאוד גדול למען המדינה הזאת. תחסן, תגיד לי מה קרה לך. אני אתחסן, גם אם יצמח לי קרניים, אני את שלי עשיתי. אני הולך עם כובע, לא יראו את הקרניים. בדיוק. אין לי בעיה. תקשיבי, הוא הצליח להביא למדינה כל כך קטנה, בין הראשונות בעולם את הדבר הזה, תקשיבי, זה הישג מטורף. איזה עוד מנהיג מצליח לעשות במדינה כזאת גודל? אנחנו הפופיק של העולם. נכון. טוב, רגע, נגמר לנו זמן. לסיום, מה? אתה אומר, יש תקווה או אין תקווה? אם יש תקווה... תקווה לביבי יש, תקווה לנו, אני לא יודע, צריך לבדוק את זה בעתיד. בסדר, תודה רבה. יהיה טוב, עם ישראל חי. ברור. תודה רבה. תודה שבאת אליי, באמת תודה רבה. ותודה רבה לכם שצפיתם בנו, אנחנו נתראה בתוכנית הבאה של מדברים. לילה טוב.